מאפה פסטה עם בטטה וגבינות בתבנית אחת או בתבניות אישיות. בקלי קלות יש לכם מנה טעימה מאוד וקלה להכנה, ערבוב מהיר ולתנור בתיאבון. אחלה פשטידה שלנו, הכנתי בטטה אחת מגורדת, בטטה גדולה מגורדת על פומפייה גסה. עוד אני מוסיפה כעת ביצים, יש לי 4 ביצים, ואני לפי הצורך, אני גם אם יש צורך בעוד ביצים אז אני אוסיף, ויש לי גם גביע של שמנת חמוצה 9% וגביע קוטג' 1. אני אוסיף את השמנת החמוצה. גביע קוטג' אני מוסיפה את הביצים, אז 4 ביצים. אני מוסיפה עכשיו תבלינים, פפריקה חריפה מעט, מי שאוהב שום שיוסיף, פלפל שחור מעט, מלח, אני אוסיף משהו כמו כפית, לא זה יותר מדי, טיפה, כמו כפית. אתם יכולים לטעום, פפריקה מתוקה גם כפית, עוד אני מוסיפה שמן זית, משהו כמו 2 כפיות, אפשר עוד אחת, זה בריא וטוב. אני מוסיפה כ-100 גרם גבינה מגורדת צהובה בערך. אני מערבבת את הכל. מוסיפה כ-2 כפות של קמח לבן רגיל, אפשר קמח תופח מי שרוצה. אני אוסיף במקביל אבקת אפייה, קצת, משהו כמו כפית בערך לפי העין, זה חצי שקית, כפית זה חצי שקית של אבקת אפייה. עוד אני מוסיפה כחצי כוס של חלב, אפשר להחליף את זה גם ביוגורט של מה שיש לכם, חצי אפילו 3/4. עכשיו בישלתי מראש פסטה, לי יש פסטה בצורה של פפיונים, אתם יכולים כל פסטה שהיא, אני לאחר שבישלתי אותה סיננתי ושטפתי במים, בינתיים נוסיף רק כחצי לכמות הפסטה.
מוסיפה את השאר, חבילה אחת. אם היא נדבקה לפורר עם הידיים קצת ולערבב. אתם יכולים לשים גם גבינה צפתית, גבינה בולגרית, מה שאתם אוהבים אתם יכולים לשים. מי שאוהב בצל לבן קצוץ יכול גם להוסיף. מי שרוצה עשב טיבול כמו אורגנו או טימין, פטרוזיליה, שמיר קצוצים, אתם גם יכולים להוסיף. זהו, העיסה שלנו מוכנה. ניתן להוסיף בכל אופן עוד ביצה אחת למי שרוצה, שזה יהיה יותר ככה דביק. עכשיו ניתן לאפות בתבניות אישיות של מאפינס, פשוט לשמן. יש גם תבניות שבאות ביחידות, אחד אחד, או כמובן מסיליקון, או שאתם אופים בתבנית חד פעמית או תבנית פיירקס, מה שיש לכם, תבנית אחת גדולה. כל אחד שיחליט לפי מה שמתאים לו. זה אפייה משהו כמו 25 דקות בקטנות בערך, ואפייה בגדולה, בתבנית גדולה, זה משהו כמו 25 דקות. אז כל אחד שיעשה מה שטוב לו. אז אני ממלא את כל השקעים. בצורה יפה, אפשר לדחוס קצת. מי שרוצה לשים עטרות נייר, אבל אני חושבת שעטרות נייר יכולות קצת להידבק לזה, אז עדיף שלא. וכמובן גבינה צהובה קצת מעל, גבינה מגורדת, טיפה, ככה לטעם טוב וצבע. או כמובן, כמו שאמרנו, בתבנית אחת גדולה. זהו, זה הולך לתנור כעת. כמו שאמרתי, אפשר לא רק בתבניות קטנות, אלא בתבנית אחת גדולה. לתבנית הגדולה, ספרי שמן. טוב טוב שלא ידבק לנו. קצת פירורי לחם. אתם יכולים גם את התבניות הקטנות לאחר היסוס, לשים למטה פירורי לחם, שזה יוכל להיחלץ לכם ולא להידבק. כמובן את העיסה שלנו. בצורה זו. ליישר. להדק. נדק היטב, וגבינה צהובה כמו שאמרנו, לפזר. אפשר לבזוק מלמעלה קצת שמן זית, ולתנור בחום של 170-180 מעלות כמו בקטנות, אבל כאן צריך יותר אפייה קצת, משהו כחצי שעה עד שהכל ככה זהוב, וגם זה קריספי כזה וטעים. אז שמן זית מלמעלה טיפה וזהו, קדימה לתנור. מאפה פסטה עם בטטה וגבינות בתבנית אחת או בתבניות אישיות. בקלי קלות יש לכם מנה טעימה מאוד וקלה להכנה. ערבוב מהיר ולתנור בתיאבון.